כחלק מפעילות האוסטר, אנחנו עושים עבודה עם השחקנים, עם החבר'ה הצעירים. השחקנים של האוסטר יעבדו עם השחקנים בעבודה של תחנות. כל תחנה ותחנה יהיה עבודה אישית על יסודות המשחק. ייתנו להם קצת מהניסיון שלהם, מהחוויות שהם עברו בתור שחקנים צעירים. וזו חוויה גדולה לכל ילד שנמצא פה. מדהים, הם ילדים חמודים וטובים והם יש להם חלום להיות שחקני כדורסל ואני מקווה שאחד מהם לפחות יגשים את זה. אתה רואה כמה הם צמאים ללמוד וזה הכי כיף שיש, אתה יכול לתת מעצמך על הילדים. These kids are pretty talented as we see right here and you know it's all about teaching, giving back and it's an honor. Very fun, a lot of kids, love playing with them, enjoying time with them. I love it. האמת שעבורי זה נהיה כיף כזה שאני יכול להעביר ממעט הידע שיש לי לדור הבא. נורא נהנה מזה ואני רואה כמה הם צמאים והמפגש הזה של החמש דקות, עשר דקות עם כל קבוצה יכול לשנות להם אפילו את החיים, אז עבורי זה ממש כיף. הם מאמנים אותנו טוב כי הם מראים לנו גם את הדרך שאנחנו נהיה. כי גם אנחנו שני גדולים רוצים להיות שחקני כדורסל, אז עכשיו הם מקשיבים לנו את החלום ומראים לנו אימונים של שחקני כדורסל אמיתיים. אתה זוכר את עצמך בגיל שלהם? בטח. פפיטורג'מה, נדי גורדון, הייתי מסתכל עליהם כל מילה שיוצאת מהפה, מקשיב יותר ממה שההורים שלי אומרים, וכיף להיות עכשיו בצד השני. זוכר, כאילו זה היה אתמול. היה לי חלום ואין יותר כיף מלהגשים חלום, זה מדהים. בגלל זה אני גם פה, נותן מעצמי מה שאני יכול. זה חוויה, זה מה שאנחנו הסתכלנו, השחקנים שעשו את זה איתנו, אז זה כיף להחזיר, ודברים כאלה תמיד מבורכים.